שלום. היום רציתי לדבר איתכם על נושא של פרשת הבלוגרים, מעצרם של לורי, מוטי וצבי. והנושא שרציתי לדבר עליו זה נושא של מילוי צווים. מילוי צווים על ידי בית המשפט לצורכי חקירה. כולנו יודעים שהמעצר הוא היה מאוד מאוד ממושך של הבלוגרים בנושא של חשד להעלבת עובדי ציבור. ריבוי העלבת עובדי ציבור זה דבר, דרך אגב, שקיים במרשתת בלי סוף. אנחנו רואים בטוקבקים אנשים מעליבים, אנשים זה, ואין שום מעצר, אין שום דבר, אבל המשטרה החליטה, בגלל שמדובר בעובדי ציבור שזה די מתקרב כאילו כביכול לשופטים, אז הם החליטו שבנושא הזה הם נוקטים ביד מאוד, מאוד תקיפה, ולצורכי חקירה הם הוציאו צווים. ואנחנו רוצים כמובן לבדוק איך הצווים האלה מולאו, האם הייתה בקרה שיפוטית על הצווים האלה, האם החקירה בכלל עצמה התנהלה תוך כדי בקרה שיפוטית. ואנחנו עכשיו, אני רוצה להציג לכם צו, איך נראה צו בית משפט. צו בית משפט הוא, כמו שאתם רואים, זה איזשהו צילום של איזשהו טופס שכבר צילמו אותו כבר איזה 1,000 פעם. הכיתוב הוא מאוד מאוד לא ברור. אפילו אין פה למעשה כותרת צו חיפוש, אבל אנחנו כמובן נעבור ונראה בעצם איך מילאו את הצו הזה ואיך הוא מביא תוצרים אפקטיביים, אם הוא בכלל צו כזה יכול להביא תוצרים אפקטיביים בחקירה או בהליך השיפוטי. אז הדבר הראשון שאנחנו רואים בעצם שהוא כבר חסר בצו הזה, זה בעצם תיק בית משפט. מספר תיק בית משפט, אנחנו רואים שבכיתוב הזה, איפה שכתוב מספר תיק בית משפט, לא מופיע מספר תיק בית משפט. עכשיו, מספר תיק בית משפט זה לא איזשהו דבר שהוא נראה כאילו משהו פשוט, טוב, אז חסר מספר התיק, מה זה משנה כל כך מה מספר התיק, אולי מישהו שכח לרשום. אבל המשמעות שחסר מספר תיק בית משפט, זה אומר שמי שהגיש את הצו לשופט כדי שיחתום על הצו, זה לא המזכירה שלו, זאת אומרת, זה לא איזשהו חוקר בא למזכירה, למזכירות עם חומר חקירה, ואמר, הנה בבקשה, אני מבקש שהשופט יחתום על הצו הזה, כי בגלל זה נדרש לצורכי חקירה כזאת וכזאת, והכל מתועד בתוך התיק. פה מה שקרה בעצם, החוקר כנראה בעצמו ניגש לשופט, ללא המזכירה. כי אם זה היה עובר דרך המזכירות של הבית משפט, המזכירות הייתה פותחת תיק. אבל בעצם הצו יוצא שבעצם הוא נחתם עוד בטרם נפתח תיק בתוך המזכירות. זאת אומרת, היה איזשהו קשר בלתי אמצעי בין החוקר לבין השופט, או בין קצין חקירות משטרה בדרגה הבכירה לבין השופט, והוא כנראה אמר לו דברים, מה שנקרא, חימם אותו לגמרי. אמר לו, תשמע, מדובר פה בכנופיה מסוכנת מאוד, טרור, הם עומדים להרוס את מערכת המשפט, להרוס את מערכות תקיפת החוק. הוא יכל לספר לו כל דבר שהוא רוצה. אולי מדובר באנסים, אולי מדובר ברוצחים. אנחנו לא יודעים מה הוא סיפר לו, כי זה לא מתועד. אנחנו יודעים שהוא ניגש לשופט בצורה בלתי אמצעית, לא דרך המזכירות, אלא ניגש אליו, פגש אותו, אנחנו אפילו לא יודעים איפה הוא פגש אותו. אולי הוא פגש אותו במועדון, אולי הוא פגש אותו בבית קפה. סביר להניח שהוא פגש אותו בתוך המשרד של השופט כנראה, והוא נתן לו את המסמך הזה שיחתום עליו בצורה בלתי אמצעית, לא מתועדת. אנחנו לא יודעים בדיוק מה הוא אמר לשופט כדי שהשופט יחתום על הצו. ודרך אגב, החוסר הזה של המספר תיק בית משפט הוא כבר משתקף לאורך כל הצו. אנחנו נראה שבעצם הצו כולו הוא בעצם צו מורעל לחלוטין. זה צו שהוא יכול להביא רק דברים רעים. אז קודם כל, באמת, מי ניגש לשופט ונתן לו את הצו? אז פה אנחנו שוב פעם רואים, היום הופיע בפניי, פה ברובליקה הזאת, ריק. זאת אומרת, אנחנו אפילו לא יודעים מי הופיע בפני השופט כדי להחתים אותו על הצו. אז בעצם, אם אנחנו לא יודעים מי הופיע בפני השופט כדי להחתים אותו על הצו, אז בעצם אנחנו גם לא נוכל לחקור את אותו אדם במהלך המשפט, מה הוא אמר לשופט כדי שהשופט יחתום על הצו, למה השופט חתם על הצו, כלומר מה היה חומרי החקירה. אנחנו לא נוכל לשחזר גם מי הופיע בפני השופט, וזה גם כן אנחנו רואים שזה ליקוי מאוד מאוד חמור, שהוא כבר פוגם בהגנה, בחקירה הנגדית לכשתגיע,
כשיגיע כתב האישום וכו' וכו' והמשפט יתחיל. ואנחנו נמשיך כמובן לראות את ההתפתחות של הצו הזה, ובואו נעבור לשלב הבא. היום הופיע בפניי, לאחר שהוזר כחוק והבין את ההזרה, מי הוזר כחוק אנחנו לא יודעים, כי אנחנו לא יודעים מי הופיע בפני השופט. ואימת את תוכן הבקשה, ובהסתמך על חומר שהוצע לי, אני מחליט להיעתר לבקשה, פרט בתמציתיות את מהות החשד והעילה. הנה זה פה. פה זה בעצם הפירוט של מהות החשד והעילה. זאת אומרת, בעצם החשד, למה השופט החליט להוציא צו חיפוש. סך הכל צו חיפוש זה חיפוש בתוך בית של בן אדם, חיפוש בתוך כליו, זה חדירה לפרטיות שלו, זה בעצם השתלטות על אמת הבית שלו לכל מהלך החיפוש שיכול להימשך כשעתיים שלוש. אפשר לחטט בכל מה שרוצים, בכל הספריות שלו, בכל המסמכים שלו, בכל הניירות שלו, בכל הסמארטפונים שלו, המחשבים שלו, הכל, הכל, הכל. זה פגיעה מאוד מאוד חמורה בפרטיות, בקניין, כי גם הם מחרימים את הדברים, זה לא שהם משאירים את הדברים בסוף החיפוש. הם מחרימים את כל דברי המחשב, את כל הסמארטפונים, את כל המסמכים. ובעצם אנחנו רוצים לדעת מה הסיבה לחיפוש. כי בסופו של דבר, בן אדם נכנס לנו הביתה, אנחנו רוצים לדעת למה. ופה השופט כותב בעצם מה הסיבה. זה בעצם הסיבה. בואו נקרא אותה ביחד. עיינתי בחומר הקושר את החשוד לעבירות המיוחסות, חדירה למחשב בסוגריים, נדרש לצורך חקירה. זאת אומרת, אותו בן אדם שנכנסים לו הביתה, בעצם אין לו מושג בכלל למה המשטרה נכנסת לו הביתה באמצע הלילה, מתחילה לחטט לו במסמכים, להחרים לו את המסמכים, לחטט לו במחשבים, במצלמות, בסמארטפונים, והוא אפילו לא יודע למה עושים את זה, כי השופט לא ציין. אנחנו לא יודעים גם מי הופיע בפני השופט, אין לנו מושג כלום, וכמובן שהתוצרים של החקירה כתוצאה מכך, הם יראו באופן טבעי תוצרים מורעלים. זאת אומרת, אנשים נכנסים לתוך הבית, החשוד לא יודע מה הסיבה, הם יכולים לפתח את החקירה לכל כיוון שהם רוצים. יכול להיות שהם התחילו בחקירה בכיוון כזה, אבל בגלל שבדיוק הם ראו בסמארטפון משהו אחר, אז הם פותחים חקירה חדשה. זה כמובן פגיעה חמורה בחקירה עצמה, וגם בזכויות של הבן אדם. אנחנו נעבור לשלב הבא, זה בעצם פרטי הבן אדם שהחליטו לחפש בכלים שלו. אז מי הבן אדם שחיפשו בכלים שלו? כמובן שהבן אדם הזה צריך להיות מזוהה חד-חד ערכית, כדי שנוכל, קודם כל, כשעושים את החיפוש, שידעו לגשת לאדם הנכון, לפי מספר התעודת זהות שלו, לפי השם משפחה והשם הפרטי שלו. וכמובן שגם הדברים האלה הם לא מולאו בצו בצורה נכונה. בואו נסתכל. תעודת זהות המחזיק, שם פרטי המחזיק. זאת אומרת, בית משפט בצו בכלל לא רשום את התעודת זהות ואת השם של מי בפניו צריכים לערוך את החיפוש. רשום רק שם משפחה וכתובת. אז נניח הם באים לאיזשהו כתובת מסוימת לפי שם המשפחה, אז בעצם כל אחד מבני המשפחה הוא כבר חשוד. זה גם הבן, זה גם האבא, זה גם הסבא, זה כל אחד יכול להיות חשוד. כל מי שנמצא באותו בית עם השם משפחה הזה הוא בעצם כבר חשוד, והוא אפילו לא יודע על מה הוא חשוד. אבל כמובן שאנחנו רואים את האווירה של מילוי הצו, אווירה של ברדק. זאת אומרת, זה בעצם אפשר לומר שזה צו חיפוש מורעל. זאת אומרת, התוצרים של צו חיפוש כזה הם יכולים רק לגרום נזק לחקירה, כי הצו הזה הוא בעצם, לא יודעים בעצם למה הוא יצא לעולם, מה מחפשים, ובעצם מה רוצים, לאן רוצים להגיע עם הצו הזה, ואפילו אצל מי מחפשים. אז בעצם קשה להבין איך אפשר לנהל חקירה עם צו כזה. בואו נעבור לעוד סעיף בצו, זה חיפוש בדברי מחשב. חיפוש בדברי מחשב, דרך אגב, כל חיפוש לפי חוק חייב שיש נעדים, כולל חיפוש בדברי מחשב. וכמובן שהמחוקק קבע שיהיה חיפוש עם שני עדים, זה כמובן חשש מהשתלת ראיות. לפעמים קורה שחוקר הוא יכול להכניס איזשהו ראיה שתולה בתוך איזשהו ראיה מפלילה בתוך החיפוש, ואז להגיד, מצאתי את זה בתוך החיפוש. בגלל זה תמיד המחוקק קבע שחייבים להיות שני עדים מטעם החשוד,
במהלך החיפוש. ופה אנחנו נראה איך השופט התייחס לשני עדים. אז השופט קבע, לא יערך בפני עדים. לא יערך בפני עדים. פרט הסיבה, מה הסיבה? החיפוש בחומר מחשב ומחשב. בעצם השופט לא קבע מה הסיבה שהחיפוש יערך, לא יערך בפני עדים. הוא אמר שחיפוש בדברי מחשב, המשטרה תעשה בלי עדים. מה הסיבה? הוא לא אמר. וכמובן שדווקא בדברי מחשב, שהכי קל לשתות שם ראיות, פשוט דוחפים איזשהו קובץ, דווקא זה יעשה ללא עדים. וכמובן שמה שנקרא, כמו שאמרתי, זה צו חיפוש מורעל, באופן טבעי, מה שקרה בפועל, החוקרים עשו חיפוש בתוך המחשבים, לקחו את כל מה שהיה במחשבים ובסמארטפונים, והכניסו לתום חומרי החקירה. כלומר, כולל סרטונים אישיים של החשודים, כולל שיחות טלפון אישיות, אינטימיות, שלא קשורות בכלל לחקירה, כולל מה שנקרא מסמכים רפואיים, חוות דעת שלא קשורים בחקירה, דברים שאנשים, זה מה שנקרא בלב ובנפש שלהם, הדברים האישיים שלהם שהם לא רוצים שאף אחד ידע אותם, זה פשוט היה בתוך חומרי חקירה, גלוי לעיניהם של כל הנאשמים ובאי כוחם, גלוי לעיניו של השופט מעצרים שאמור לשפוט אותם, וגם קבע את המעצר שלהם. זאת אומרת, הוא ידע דברים שאסור היה לו בעצם לדעת כדי שהוא יהיה אובייקטיבי. ככה שבעצם כל החקירה של פרשת הבלוגרים, אפשר לומר, היא חקירה משובשת, מורעלת לחלוטין, וככה אמור להתנהל המשפט. עכשיו אתם שואלים, איך זה שמה שנקרא, יש דוקטרינת פרי העץ המורעל, איך זה יכול להיות שהצו מורעל, צו לקוי, פסול, משתמשים בתוצרי החקירה שלו? אז הסיבה לכך זה פשוט כי מערכת המשפט במדינת ישראל היא מערכת משפט מפגרת. כלומר, אם החקירה התנהלה בצורה לקויה ופסולה, השופט אומר, לא, אני אנסה למצוא מתוך העץ המורעל את הפירות הטובים. יש לי את יכולת ההבחון. אבל האמת כמובן שזה קשקוש, כי שופט הוא בסך הכל בן אדם, לפעמים הוא רוצה להרשיע, הוא לא רוצה להרשיע, והמטרה היא כמובן שיהיה גלויים לעיניו אך ורק דברים נקיים ומסודרים, דברים שהושגו בצורה כחוק ולפי הכללים. לא תוצרים פסולים של צו פסול. ודרך אגב, כל הצווים בפרשת הבלוגרים הם צווים כמו הצו חיפוש הזה, גם צווי הבאת נתונים, גם צווי חיפוש אחרים. הכל פסול, הכל בוצע שלא כדין, ובכל זאת אנחנו רואים שהמשפט מתנהל. ינסו כמובן להציג את זה בתור משפט הוגן, משפט צדק, אבל כמובן שזה משפט עקום, זה משפט שהתנהל בצורה מאוד מאוד פסולה, וכמובן צריך לקחת את זה בחשבון. אז תודה רבה.